שלוש הערות שנוגעות לסדר. אומנם יש מחלוקת בישיבות המוסר, שכחת את המשקפיים שלי, בישיבות המוסר, האם סדר זה מצווה או סדר זה מכשיר מצווה. אבל אפשר לומר בפשטות שסדר זה מידה טובה. אז אמרנו, הספרים שהצטברו במכלית למעלה, כתוב למכירה וכולו, כבר נמצאים שם שנה, אנא להוריד אותם, למכור אותם לתלמידים במחיר פשוט, ואפשר לשים בגניזה. אם מצליחים לאתר של מי זה, צריך לומר לו, אתה בא לקחת עכשיו או שבוע. כן? של קורדובה, לא אמר שקורדובה, גם אמרתי לו, יש לו בקבוקי שמן, טונו. טוב, אפשר לשים את זה עם בקבוקי השמן, בצד, ולכתוב מה שיודעים, יודעים. לשים יפה, מסודר, בקרטון, קורדובה. זה כלל גדול. כל מקום שרבים נכנסים בו, מה שנשכח, נזרק אחרי זמן רב, אחרי זמן מסוים. אחרי זה בלתי אפשרי. אמנם יש מקומות שמחמירים, ותולים פתק, כל מי שבא לפה הוא מקבל על עצמו זה וזה וזה. אפשר, אבל לא חייבים. כי אחרת, בכל בית ספר, אחרי כמה חודשים, יש הר של דובונים, גבעה של סוודרים, מכליות של בקבוקי פלסטי, ארגזים של עפרונות, כל בית הספר יהיה. אז זה מובן מאליו שתוך כל כמה זמן זורקים. בכל מקווה יש הר של מגבות, גבעה של שמפויים, אז גם אי אפשר לשמור עד אינסוף. אז זה מובן מאליו, תנאי בית דין, איך שנקרא לזה, וכולו. שמים ספרים על השולחן שם בחוץ, למכור. אחרי זמן מה, אם יודעים של מי זה תיקח, לא יודעים, אפשר למכור כמה גרושים, או לשים בגניזה. מיוחד פה ישיבה היא צפופה, לאט לאט יהיו יותר חפצים מאשר אנשים. הערה שנייה, נוגעת לסדר. הבאתי כמה פעמים סלייסר, איך אומרים? קוצץ ירקות, בשביל אברכים. אתמול ראיתי כל הסלייסרים בחדר הקטן, למעלה על מדף מלא אבק. לא יודע מה עושים איתם. אם אברכים רוצים, שיקחו. אם הם לא רוצים, אני אקח חזרה ונשים לצדקה. אבל אין תועלת שיהיה פה אותו עניין, תופס מקום. אתה צריך לזרוק, אם הישיבה צריכה סלייסר אחד, מעולה, אבל אין צורך לעשות פה ערימות. דבר שלישי, אמרנו כמה פעמים, מי שנעדר מהישיבה צריך להירשם על הדף. מותר שיעדרו 9 אנשים. אם 9 זה תפוס, לחכות שאחד יבוא ימחק את שמו. כמו שהייתי הרבה פעמים במילואים, בשחר זה נקרא, מקום קטן שיש 10 חבר'ה. מיב. מוצב. צריכים להיות 10 אנשים. אם אחד יוצא, מחכים שיחזור, ואז אתה יוצא. ואם הוא מאחר, אז הוא מאחר. אז אתה סובל. אבל אתה לא יכול להפקיר את המוצב. אותו דבר כאן. משרד הדתות, הוא מאוד מאוד החמיר על הבדיקות. לא. הוא מאוד מחמיר על הבדיקות. כל הישיבות פה באזור נבדקו. אולי מפחדים להגיע לפה בגלל הערבים, אולי. וזה לא חוכמה. אמרנו כבר,
יש המון ישיבות, כולל כאלה שאני מכיר ואני אוהב, היה חסר תלמיד אחד, היה צריך להחזיר את כל התקציב של כל הישיבה חצי שנה. אם אנחנו צריכים לעשות דבר כזה, ישיבה מתפרקת. פעם אחת היה חסר תלמיד אחד, רצו לעכב שנחזיר כל התקציב, ואחרי מסע ומתן ארוך ומפרך, הבינו מסמכים אמיתיים, היה בבית חולים, היה זה, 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 זה. לכן, אנא, מי שרוצה להיעדר, לא חשוב למה, לא בודקים, רק 9. לחכות שאחד יחזור. אתה ממהר דבר דחוף, תתלפן, תגיד לו, אנא, תחזור. תלמיד שיעדר, והוא לא נמצא ברשימה, לא תהיה לנו ברירה, אלא למחוק אותו מהרשימה של הישיבה. כי אנחנו לא יכולים לסכן כל הישיבה בגלל כמה חבר'ה. בישיבה לא נוהגים כן, נותנים אמון לכל אחד, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, לא נכנסים לו בקישקיס, יש תלמיד, הוא קם באיחור כל בוקר, במקום 5 קם ב5:15, וכן הלאה. בישיבות אחרות, לא אומרים לו כלום, בסדר, הוא יודע מה שהוא עושה, הוא גדול, לא מתערבים. פה זה לא גן ילדים. יש תלמידים שיש ביניהם חייץ היום, בגלל זה למד בישיבה קטנה, זה למד בישיבה תיכונית, ואני לא מבין איך בישיבה אחת יכולים להיות שניהם כאלה, צריך לפחות 4 ישיבות. בסדר, זה עניין שלהם, יסתדרו. עד שהתחתנו, לא מתערבים. אחד לומד בשקידה, פחות בשקידה, מה זה פה כיתה א'? אבל פה, זה לא אנחנו. זה משרד הדתות, וזה הצבא. לכן צריך להקפיד על זה הקפדה גמורה. מישהו זיהה בכותל את ה... לא יודע איך זה נקרא, פקחים? בדקו מתוך 15 ישיבות שיש פה, 12, אחת. פה עוד לא יהיו, אז או שיגיעו, או שמפחדים מהרבים. אין מה לפחד מהרבים. לכן, כמובן, כל זה סיבה חיצונית. יש 3 סיבות אמיתיות. א', מי שלא לומד על פי התנאים החתומים בנייר שהוא חתם בתחלת הזמן, הוא גונב משרד הדתות. הוא גנב, כולם מתערבים, יגיע גדול, ייתן תרומות, מה שהוא עושה. אבל אסור לגנוב. כי משרד הדתות נותן מלגה בתנאים אלה ואלה ואלה, וגם פר תלמיד כך וכך. בית, הוא מרמה את הצבא. אתה רוצה ללמוד בשקידה? בשקידה. לא רוצה ללמוד? הולך לצבא. אי אפשר לרמות את הצבא. מה שנקרא, משתמטים. גם הרבנים החרדים אמרו, אסור להיות משתמטים, להיות רשום ולעשות דברים אחרים וכו' וכו'. העיקר הנימוק העיקרי, כמובן זה אהבת התורה, שקידת התורה, שאדם צריך להקדיש כל רגע ללימוד תורה, ולא פה ולא שם, וללכת ולהתפזר וכו' וכו'. זה הדבר העיקרי. אבל לפעמים, כלל ידוע, יש סיבה חיצונית, שמעוררת סיבה פנימית. להבדיל, פוגרומים בגלות עוררו חיבת ארץ ישראל. נכון, אם לא היו פוגרומים, היה נשאר שם. אבל אחרי שהוא נשאר, אין ברע, הוא הגיע לפה והתאהב. אז זה יכול להיות לחץ משרד הדתות, יכול להביא לסוף של דבר שקידה. פה אתם רואים את יד השם. למה משרד הדתות מחמיר? כי הממשלה היא נגד הישיבות. אז היא מחמירה, ובזכותה לומדים יותר בישיבות. וזה גול עצמי מאוד מוצלח, הדבר הזה. אם היו יודעים איזה נזק הם גורמים, איי, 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 איי. פעם אמר לי אחד, ראש אכ"א, שטרן. הוא אמר, הוא לא רוצה לגייס לצבא מי שלא רוצה לבוא.
נקודה. לא רוצה, שלא יבוא. לא רוצה ללמוד בישיבה, שלא יבוא. אמר את זה לרב טננבאום, שהיה ראש אגודת ישיבות. אמר לו הרב טננבאום, אל תעשה את זה. זה ירוקן את הישיבות. כלומר, הרבה לומדים בישיבות כדי לא ללכת לצבא. אם תהיה ברירה, או צבא או ישיבה, לא. אם מי שרוצה ללכת לצבא, מי שלא רוצה, הישיבות יתרוקנו. כמובן, אחרי שהוא בא לישיבה בגלל הצבא, והוא לומד, הוא לומד טוב, הוא לומד במסירות, אבל ככה הוא אמר לא. שלושה ענייני סדר. האם קנאביס רפואי, המכונה גראס, עוד הרבה שמות, חשיש וזה וזה, הוא לא מיישן הרבה, זה קדוש בקדושת שביעית? ואם כן, עוד מעט אני אגיד שקדוש בקדושת שביעית, יצטטו, הוא אמר שקנאביס קדוש. ככה עיתונות. בקדושת שביעית, וכיצד פותרים את הבעיה שצריך להפקירו. וראה אין סיכוי שהמשטרה ומשרד הבריאות יאשרו דבר שכזה. גם אין סיכוי שהקדוש ברוך הוא יאשר דבר שכזה. כמובן, אפשר לעשות היתר מכירה. כמובן. אבל, אדם בשנת שמיטה, אם הוא רוצה, הוא נותן למי שהוא רוצה. יכול. הוא אומר, בוא, בוא לשדה שלי, בוא, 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 אתה, אחר כך, זה וכן הלאה. הבית דין, דיברנו על אוצר בית דין, מתערב. הבית דין אומר, אדון מגדל קנאביס, יפה מאוד, טוב מאוד, ואתה תיתן למי שאנחנו אומרים לך לתת. לתת. לא למכור, אז להפקר. אתה תאסוף, אתה תיתן. זה קנאביס רפואי, אי אפשר לתת לכל אחד. הקוראים לזה סמים קלים. שקר, אין סמים קלים. זה לא נכון. כל הסמים הורסים את האדם. קלים, קשים, אין הבדל. לא יודע מי המציא את הביטוי הזה, מגיע לו בצורה. לכן, בדין מחליט, נותן לזה, נותן לזה. יש לי חבר, הוא אומר, עומד בראש ארגון חלוקת קנאביס רפואי חינם לאלה שלא יכולים להשיג. גם בתי חולים לפעמים אין להם מספיק. הוא אומר, אתה חותם? ודאי אני חותם. ראיתי את למטה כל הלוגויים של ארגונים שתומכים, משטרה. אמרתי, מה זה קשור למשטרה? הוא אומר, מאיפה אתה חושב שאנחנו לוקחים קנאביס? מהמשטרה, הרוב, כמעט הכל. המשטרה אוסרת פושים, מחרימה עליהם את הקנאביס, ונותנת לארגון, וזה מגיע לחולים. נכון? כל הכבוד, וסוחרי סמים. בסופו של דבר, בזכותם. ודאי, המשטרה לא תיתן לכל אחד. הארגון הזה, יודעים, הוא מסודר, הוא טוב. האם אדם יכול לומר קדיש לעילוי נשמת עצמו? ככה אחד שאל אותי ברדיו, אנשים שניהם זמן פנוי. הוא רוצה לומר קדיש לעילוי נשמת עצמו. אמרתי, אין בעיה. אחרי 120, אחרי שהוא מת, הוא יכול בעולם הבא לומר קדיש על עצמו. מה, אפשר גם בעולם הבא לומר קדיש? כן, מה הבעיה? אבל אם הוא רוצה בעולם הזה לומר קדיש, אמרת קדיש אומרים על מי שמת. לא, אני אגיד קדיש על מי שמת, אבל עילוי נשמת עצמי. אמרתי, כל מצווה שאדם עושה זה לעילוי נשמתו. קדיש ולא קדיש, כל ברכה, כל דבר קטן, זה עילוי נשמתו. אז הוא אומר, אז אני חייב לומר עילוי נשמתי? אתה לא חייב לומר לעילוי נשמתי, הקדוש ברוך הוא כבר יודע שזה יהיה לעילוי נשמתך. אם אתה אומר קדיש, זה כל מצווה לעילוי נשמתך.
אז כמובן אפשר להתבקר אם הוא אומר קדיש לעילוי נשמתו שלו, האם זה נקרא לשמה, זה נקרא לא לשמה, נושא אחר. אחר כך אמרתי, פעם קראתי סיפור כזה, מעשה ביהודי שנורא אהב להתפלל, להתפלל זה בנפשו, והוא הרגיש שהוא לא מתפלל כמו שצריך. הסתכל כל אחד איך הוא מתפלל, חיכה אותו, עשה כמותו, השתפר, והשתפר, זה עדיין לא תפילה. עבר מבית כנסת לבית כנסת, רב פה, רב, השתפר, עדיין לא. עבר מעיר לעיר, הסתכל, ויום אחד הלך לאיבוד במרחקים אדירים, מאות קילומטרים ברוסיה. חשב שהגיע סופו, בנס הגיע גדוד של קנטוניסטים. כידוע, קנטוניסטים ילדים שהצאר ניקולאי הרשע הראשון, גם השני הרשע הראשון, גייס אותם לצבא 25 שנה בכוח בשביל שיהפכו לרוסים רוסיפיקציה. אז זה היה גדוד של קנטוניסטים, והמגד אמר מנחה. גם המגד הוא יהודי. אמר, מעניין איך הקנטוניסטים האלה לגמרי מתבוללים, מתפללים. המגד אמר יהי רצון. על מה נתפלל? שננצח בקרב? אלה טרפות, אלה נפלות. שנהיה בריאים? הלוואי נקבל גימל ונשכב במיטה. שיהיה לנו הרבה שלל, מה אפשר לעשות איתו? ככה כל דבר הוא שלל. אז בשביל מה אנחנו מתפללים? אמר, אכן אני מתפלל. יתגדל ויתקדש שם רבה. אני מתפלל כדי ששמו של הקדוש ברוך הוא יתגדל. אמר יהודי, זה התפילה שחיפשתי. אז אדם שאומר, אני אומר קדיש, לעילוי נשמתי, הוא לא מודע לכך שזה תרתי דסתרי. יתגדל זה לכבוד הקדוש ברוך הוא, זה לא בשבילנו. יש אומרים, אז מה זה קשור אדם שמת? אדם שמת, אתה לא אומר בקדיש, יתגדל שמו של אדם, יהיה עילוי נשמת האדם, אלא, אגב, עיקר הקדיש, זה קדיש דאגדת. למדת דברי אגדה, על ידי דברי אגדה שלמדתי, יתגדל ויתקדש. אדם הוא מת. כל יהודי הוא עבד של הקדוש ברוך הוא, במעט או בהרבה, בהווה, בעתיד. הוא מת, עכשיו מתמעט אורו של הקדוש ברוך הוא בעולמים. כך הם אומרים, אף על פי שהוא מת, בכל זאת, התגדל והתקדש. האם אדם עם הורים יכול לומר קדיש יתום? על מישהו אחר. הוא יכול לומר, מה? אבל הוא לא יתום. הוא יתום. לא פרש על עצמו. שהוא מת. לא, אתה שואל ימים, יתום יכול לומר קדיש. על מי? על עצמו. הוא לא יכול לומר. הוא יכול לומר קדיש דרבן אחרי לימוד. השאלה תמיד היא, האם אני לא יתום, אני יכול לומר קדיש בשביל אדם שאין מי שאומר עליו קדיש. תשובה, צריך רשות ההורים. כי ההורים שומעים שאומר קדיש, תודה על האיחול, תודה. זה. אז צריך לבקש רשות מהורים. קדיש דרבנן, יש שאומרים, שלא צריך לבקש רשות מהורים. לפני שהגעתי לישיבה, הייתי אוהב כל יהודי. אך מאז שהגעתי לישיבה, בכל פעם שאני רואה אדם, שלא חי על דרך התורה ומצוות, אני מתמלא הרגשה של כעס וריחוק. מה אפשר לעשות? והיה ידוע. באיגרת תפקוף נונה, ערבוב בין שנאת החילוניות ושנאת החילוניים. אנחנו אוהבים את כל כלל ישראל, כולל הפושעים,
כולם. ואנחנו שונאים את הרע ואת הפשע. איך זה מסתדר יחד? באמת, צריך להבחין בין הנושא והמוסר. ויש מי שלא מסוגל להבחין. אז יש שתי אפשרויות. בגלל שהוא אוהב את החילונים, הוא כבר אוהב את החילוניות. הפוך, בגלל שהוא שונא את החילוניות, הוא כבר שונא את החילונים. אז לעשות בירור בראש, שזה שני דברים. אומר הרב קוק שם באיגרת, מי שלא מסוגל לעשות את הבירור הזה, ריבונו של עולם מכניס לו בראש שנאת החילוניים. כי אם יהיה לו אהבת החילוניים, הוא יגיע לאהבת החילוניים. זה עצוב מאוד, אבל הנזק במיעוטו. עכשיו, מי שמגיע לישיבה, באופן טבעי, יראת השמיים שלו גדלה. ברוך השם. סלידת הרע, שנאת הרע, גדלה. אז באופן טבעי, זה, הוא שונא את האנשים שלא עושים ככה. אבל זה מוגזם. כל דבר, בראשית הופעתו, מופיע בצורה מוגזמת. אין מה לעשות. בכלל שהוא חדש, והוא מלהיב בקדושתו. אדם מתחיל ללמוד יראת שמיים, אורות הקודש כערך ג' ראש דבר, הוא נעשה קיצוני ביראת שמיים. דוגמה של קיצוניות, אני לא הולך לעבוד. הקדוש ברוך הוא יביא לי אוכל הביתה. צריך יראת שמיים. זה לא יראת שמיים, זה בטלנות. אבל לא נורא, הוא אומר, לא נורא, לא נורא. כל הנזקים שגורמת יראת שמיים הם כדאיים. כי יראת שמיים, זה יסוד הכל. סוף דבר הכל נשמע את האלוקים ירא. סוף ספר קהלת. תחילת ספר משלי ראשית זה יראת השם ראשית דעת. סוף ספר משלי אישה יראת השם היא תתעלל. יראת השם זה דבר כל כך עצום, צריך לשלם כל המחירים. אחר כך לאט לאט. יראת השם תסתנן אצלו מהשיגים. הוא ימשיך לשנוא את הרע, שנאת מוות, אבל הוא יאהב את האנשים הטובים, הרעים. אגב, זה גם כתוב. באיגרת, בספר התניא, פרק למד ב', קל לזכור, לב. אלה שנאמר, תכלית שנאה שנאתים, גם נאמר עליהם, ואהבת לרעך כמוך. שנאת המעשים, אהבת האדם. תלמידיו של אהרון, אוהב שלום, רודף שלום, ותלמידות מקרבן לתורה. מה זה הבריות? בריות הכוונה יהודי, הוא לא שומר מצוות, אין בו כלום, הדבר היחיד שיש בו זה בריאה. זה אתה לא יכול להכחיש. אוהב בריות, הבריות האלה הם קרובים לתורה או לא? לא, אחרת למה אתה כותב, אוהב את הבריות, הוא מקרבן לתורה. זה מה שהם רחוקים מהתורה. אז יוצא שיש יחס מורכב. אני שונא מעשיו, אני אוהב אותו. וכמובן, אומר בעל התניא, האהבה גוברת. אותו דבר ילד קטן, עשה דבר רע. אל תגיד לו אתה ילד רע. תשכנע אותו שילד רע, יעשה רע. תגיד לו, עשית דבר רע. אבל אם עשה דבר רע או ילד רע, לא. אתה ילד טוב, ועשית דבר רע. תרתי לסתרי, לא מתאים לך לעשות דבר כזה. זה מסר מורכב. אתה ילד טוב, לא מתאים לך לעשות דברים כאלה. אבל אם אתה שונא אותו, הוא גם מורה ילד הזה. קיצוניות הפוכה, עשית דבר, לא נורא, גנבת, זה לא, זה לא. ודאי שלא. לכן צריך להבדיל, אנחנו יודעים. האדם נעשה מאוד שטחי, או לא אוהב דברים מורכבים. הוא לא יכול להבין שהאדם הזה אוהבים אותו, שונאים אותו. הוא לא יכול להבין שלא יודע מה, שלאכול זה חומרני וזה חיוני, שמדינת ישראל זה טוב וזה רע. הוא צריך חשיבה בשחור לבן. אבל המציאות היא לא בשחור לבן. המציאות היא מורכבת. האם
ילד שסתם עוד לא יכול להבין את זה, שכאילו את הבן אדם, איך אתה מסביר לו? איך אתה מסביר לו? על החילוני, לא על עצמו. אתה לא מסביר לו, הוא לא יכול להבין, אתה לא מסביר לו. מה נעשה? אלא עיקר החינוך של הילד זה לא מה שאתה מסביר, זה מה שאתה עושה. הוא רואה, אבא שונא את החילוניות, אוהב את החילוניים. זה מה שמחנך אותו. אבא, כן. אבא, סבא רשע. איך אתה מדבר? כן, היינו אצלנו, יש טלוויזיה בשבת. לא, אבא, סבא שלנו, סבא טוב. אז גם אנחנו נדליק טלוויזיה בשבת? לא, זה חייב מיטה. אז נהרוג את סבא? לא, נחבב את סבא. נכון, הוא קטן מדי כדי להלום את זה. אבל אין ברירה, אי אפשר ללכת לסבא. אז צריך להשתדל, להסביר לו כמה שאפשר, שיש פה דבר מורכב. שזה, שסבא עושה דבר לא בסדר, זה קשה לומר, אבל אין ברירה. אבל אנחנו אוהבים אותו, אף על פי. שעושה דברים. אז זה החינוך של הילד, מה שהוא רואה. לא הסברים, אתה מבין, ילד? בן חמש, איגרת תק נ"ה, תקרא. מה אתה רוצה ממנו? כן. אם הוא לא מבין את המורכבות, והוא מחבר בין הלב למעשה. אז אל תלך אל הסבא. אל תלך, מה נעשה? אם אחרי שהולך אל הסבא, הוא רוצה להדליק טלוויזיה בבית, מה זה הוא רוצה? הוא מדליק. כדי להדליק לבד, לא תלך אל הסבא. אבל, תלך ביום חול, תלך בפורים, תלך בחנוכה, תלך בחול המועד, תלך ביום עצמאות, תלך ביום ירושלים, תלך יום שישי בבוקר, יום שישי אחר הצהריים, מוצאי שבת. חסרים ימים? אל תלך שבת. סבא יגיד למה אתה לא בשבת, איך זה כואב לי הגרון, בסדר, לא משנה. בלי כיפה? בלי כיפה. מה נעשה? היו הרבה יהודים ירי שמיים בכמה ארצות בחוץ לארץ, הלכו בלי כיפה. בגרמניה וכולו, גם בצפון אפריקה, יהודים צדיקים הלכו בלי כיפה. גם רבנים הלכו בלי כיפה. טוב, אבל פה זה לא גרמניה, זה צפון אפריקה. אני יודע מה, אם הוא לא מסוגל לתפוס, אז לא. כי אתה אחראי עליו, אתה גם אוהב את הסבא, אבל אתה אוהב אותו יותר. כמו שאומר הרמב״ם, אדם צריך שלו עיניים לפנים, ולא לאחור. לפני שאתה אחראי על הסבא, אתה אחראי על הילדים שלך. מזל טוב. גם חינוך ליראת שמיים, בקדושת השבת, שאם מישהו צריך להסביר את זה... נכון, אבל אם הוא לא מסוגל לקלוט, אתה צודק, אז לא להביא אותו לשם. הוא קטן מדי, הוא ייפגע. הוא לא מסוגל להקל מורכבות. ילד מתחיל להקל מורכבות בגיל 10. אז מה יהיה בו? אני לא יודע. אתה הולך פעם אחת בשנה, ואחר כך אתה עוזר לו להקל את זה. יכול להיות. אם ילד מדי פעם רואה שותף לאירוע טראומטי, זה לא מה שהורס אותו. הרי תמיד יש אירועים טראומטיים. אלא צריך לעזור לו להקל נפשית את זה. ראיתי ברחוב, אחד הרביץ לשני. אתה לא יוצא יותר מאחור. אז זה בלתי אפשרי. אלא אומרים לו, תשמע, וזה, עוזרים לו להקל. האמא היא מומחית בדבר הזה. לפעמים יש לו אירוע טראומטי בבית. אמא מעוצבנת, צועקת עליו וזה. יושבת לידו. צעקתי עליך. כן. חשבת שאני לא אוהב אותך. כן. חשבת שרוצים לזרוק אותך מהבית. אז אני אוהבת אותך, רק הייתי מעוצבנת. אז זה קורה, אנחנו לא מלאכי השרת. אחרי, אם אדם כועס על ילד שלא בצדק, צריך לבקש סליחה. טוב, פה זה לא צריך לבקש סליחה, צריך לתקן. אני עוד רוצה לשאול שאלה. כמה ילדים יש לך? לא, הוא מתכונן מראש. אחד מבני הבית מה? אז שוב אין ברירה, צריך לומר לילדים שזה מורכב. לא צריך לחשוף קטנים למורכבות. אבל אם זה ככה במציאות, אז מה אתה רוצה? נזרוק את הקטן מן הבית? לא. נזרוק הגדול מן הבית? לא. אז אתה מרגיל את הילד, ככה.
מצד מה זה קשה לו, מצד שני הוא יוצא מחוסן. יש ילדים למדו בבתי ספר, חצי בית הספר חילוני חצי דתי, טוב זה בית ספר דתי אבל חילונים לומדים שם, לא חצי, שליש, לא יודע, הרבה חילונים. הילדים האלה לא מתבלבלים, אני דתי או חילוני, אחר כך הוא מיוצב לכל החיים. שאלתי הרבה מחנכים בעיר הקודש אילת, ככה זה בית הספר. יש בעיר הקודש בני ברק חרדים, גם בעיר הקודש אשדוד יש חרדים, בעיר בני ברק כולם צדיקים, באשדוד חלק צדיקים וחלק לא צדיקים. נוער שמתקלקל זה יותר בבני ברק מאשר באשדוד. למה? כי שם הוא לומד לאט לאט לא להיות מושפע, מה שנקרא היגיינת יתר. צריך שהכל יהיה נקי בבית, אבל לא נקי מדי, כי אחר כך בא יום אחד רבע חיידק מפיל אותו. אז לא חייבים כל רגע ללכת משפשף חלונות וחצבות לרסס את התקרה. זה נקרא היגיינת יתר. אל תשאל איך מודדים, אני מסביר את העיקרון. אז יש אח בבית שהוא כזה וכזה, צריך להגיע בהסכם עם האח הזה. אולי אתה מוכן בבית כיפה? מוכן כיפה. אם יש יחסים טובים, הוא עושה מעצמו. חולל שבת בחדר, לא עובדי כולם. מגיעים להסכמים. כשיש אמון ואהבה כן. מה אומרים לו אם אנחנו יכולים להיות בשבת? אומרים לו אסור לנסוע בשבת, וזה עבירה גדולה מאוד. והאדם הזה, אנחנו בכל זאת אוהבים אותו. אפשר להבין, להתחיל, תראה, הוא תינוק שנשבע כי דברי הרמב״ם הלכות ממרים. הלב כואב, אל תתחיל להצדיק אותו. הלב כואב. מי זה היה? הרב צוקרמן סיפר לי, איפה שהגר פעם ברחביה, שכונה חילונית, אנשים עשו הפגנה בשבת, חרדים נגד חילול שבת, צעקו על הנושאים וזה. עמד על ידו תלמיד חכם זקן, אמר אסור ככה לדבר אל יהודי. אז הוא אמר לו, אז מה הכבוד עושה פה? כי כואב לי. כואב לו. אז צריך לומר לילד, אסור לעשות את זה. וכואב לי בגלל שהוא יהודי. אז הוא מבין את המסר הכפול. כפול לא במובן סותר, המסר המורכב. גמרנו כל השאלות. נס, טוב. אז נזכור. תשע. בסדר? תשעה קבין תלמידים ירדו לישיבה, וזה צריך להירשם.